כן, מדדי קוראים לי אליסיה. כן, מדדי קוראים לי אליסיה. מה שתדעש? קופי לב סביחך, מה גם כי ירו ברזה, בבשבו. כן, מדדי קוראים לי סוס מחרבס. Chemi dediko ari ari chemi dediko lamazi qoxta da lamazi chemtvis siamunepso magram chem dedikoze saqvareli aravin araris am kweqanaze am kweqanaze chem דדיקו זה גולס מחרבס. בראבו, כי דברה שגזלי את רות כועד? קדם מרסורת יא. כי דברה שגזלי את רות כועד? כועד ניו ג'חי שסחב. או ג'חי מידה רות כועד. גיסמנט, גיסמנט. צ'מי, דדיקו. צ'ם חורד ריבס ניקצר מגרה. סולי גגינט אופיה דדיקו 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 סתחר צ'מי דדיקו למה זיה דק אוכתה שבירים חאוס צ'ם תחדין הזה אליה קויה בובה זה תקווית רעמה גיסמנט גיסמנט